רגע, אולי אינטימית? עכשיו שיה פנגבום נמצא אצל יניב, אבל זה רכב סלולר בשדרות קוגל בחולון. שיה, מה אתה אומר פה על המקום? מאוד אינטימי, יפה, שירות בסרטים, במיקום, שיש לך איפה לעמוד, איפה לחנות. נכון. מקווה שהכל יהיה טוב. עכשיו שימו לב, גדול השחקנים, מלך גולדסטאר, שיה פנגבום בסלולר. אל תפריז, אל תפריז. התקנות. אוהבים אותך שיה. כן, תראו את המקום, חברים. סלולר התקנות. שעצות. קו קוגל בחולון. סלולר התקנות. הנה התור ששיה מקבל טיפול. קו קוגל בחולון. דבר אחד.